שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו פותרים תרגילים. בואו נתחיל. כרגיל, נזכר בתיאוריה. V ו-U שני מרחבים וקטוריים מעל אותו שדה F, T מביא ל-U ליניארית עם T של אלפא U ועוד בטא V שווה אלפא TU ועוד בטא TV, והמשפטים שראינו, T מביא ל-U ליניארית, 0 עובר ל-0, נגדי לנגדי, הגרעין זה כל הוקטורים שהולכים ל-0, תת מרחב של V, התמונה זה כל הוקטורים שיש להם מקור, תת מרחב של U, חד חד ערכיים ורק עם גרעין 0, על אם ורק אם התמונה שווה ל-U, כלומר מימד התמונה שווה למימד של U, תמונות של בסיס של V פורסות את התמונה של T, ומשפט המימדים השני שאמר, דים V שווה לדים קר T ועוד דים עם T. ובואו נתחיל לפתור תרגילים. יש לי V ו-W מרחבים וקטוריים מעל F, יש לי T מביא ל-W העתקה ליניארית. הוכיחו, הפריכו את הסעיפים הבאים. עכשיו יבואו כמה סעיפים, אם זה נכון נוכיח, אם זה לא נכון נביא דוגמה נגדית. הסעיף הראשון אומר, V1 עד VK בלתי תלויים ליניארית ב-V, אז TV1 עד TVK בלתי תלויים ליניארית ב-W. אם יש לי וקטורים בלתי תלויים ב-V, האם התמונות בהכרח גם הן בלתי תלויות ליניארית? אני מציעה, בכל פעם תנסו לחשוב לבד על התשובה, לפני שתראו מה שאני עושה. טוב, מה יש לנו הפעם? הפעם הטענה לא נכונה. בואו ניקח לדוגמה את העתקה מ-R3 ל-R2, שמוגדרת על ידי T של ABC שווה ל-AB. כרגיל, כל העתקות שאני כותבת פה, אני משאירה לכם לבדוק שהן אכן העתקות ליניאריות. אז מה קורה? ניקח את V1 להיות 0, 0, 1, את V2 להיות 1, 0, 0, הם כמובן שני וקטורים בלתי תלויים ליניארית ב-R3, אבל מה יהיו התמונות? התמונה של V1 זה 0, 0, התמונה של V2 זה 1, 0. זהו. כל קבוצה שמכילה את ה-0 היא תלויה, לכן 0, 0 ו-1, 0 תלויים ליניארית. לקחתי מקורות בלתי תלויים, אבל התמונות יצאו תלויות. הנה הסעיף הבא, T חד-חד ערכית ו-V1 עד VK בלתי תלויים ליניארית ב-V, אז TV1 עד TVK בלתי תלויים ליניארית ב-W. כלומר, האם העובדה שהוספנו ש-T חד-חד ערכית גורם לטענה שהיה באלף שהייתה לא נכונה, הפעם להיות נכונה? מה אתם חושבים? אוקיי, אז הפעם הטענה אכן נכונה. בואו נוכיח את זה. מה אנחנו לא עושים? בשביל להוכיח ש-TV1 עד TVK בלתי תלויים ליניארית, ב-W כמובן, ניקח סקלרים אלפא 1 TV1 ועוד אלפא K TVK שווה 0, זה מה שהסקלרים עושים, ומה זה אומר בלתי תלוי? נכון, שכל הסקלרים הם 0, זה מה שנרצה להוכיח. אז אני יודעת ש-T ליניארית, ולכן אני מסתכלת על השוויון הזה, תמיד זכרו, כשזה פתוח אנחנו מכנסים פנימה, כשזה בפנים אנחנו פותחים. הפעם בשוויון נתון לי פתוח, אני מכנסת הכל פנימה. מה אני אקבל? T של אלפא 1 V1 ועוד אלפא K VK שווה ל-0. אני מקווה שעכשיו אתם כבר זוכרים. T של משהו שווה 0, המשהו בגרעין. אחרי זה נבדוק מה אנחנו יודעים על הגרעין. אז אני יודעת שאלפא 1 V1 ועוד אלפא K VK שייך לקר T. עכשיו נשאל את עצמנו, מה אנחנו יודעים על הגרעין כדי להמשיך ולעבוד? נכון, נתון ש-T חד-חד ערכית, ואם T חד-חד ערכית, מה זה אומר? T חד-חד ערכית פירושו, קר T שווה ל-0. ולכן, אם הוקטור הזה שייך לגרעין, אין לו הרבה ברירות. אלפא 1 V1 ועוד אלפא K VK חייב להיות שווה ל-0. אבל רגע, נתון לי ש-V1 VK בלתי תלויים ליניארית, ולכן השוויון הזה מתקיים אם ורק אם כל הסקלרים הם 0. והוכחנו שאלפא 1 שווה לאלפא K שווה ל-0, ולכן הקבוצה הזאת, TV1 עד TVK, אכן בלתי תלויה ליניארית. בואו נעבור לסעיף הבא. עכשיו אומרים לי, TV1 עד TVK בלתי תלויים ליניארית ב-W, האם זה אומר ש-V1 עד VK בלתי תלויים ליניארית ב-V? כלומר, כאן שואלים את ההפך. אם אני יודעת שהתמונות בלתי תלויות, האם זה אומר שהמקורות בלתי תלויים ליניארית? אוקיי, מה אתם חושבים? טוב, הפעם הטענה נכונה. בואו נוכיח. עכשיו אנחנו רוצים להראות ש-V1 עד VK
בלתי תלויים לינארית. לכן ניקח סקלרים עבור V1 עד Vk, כלומר אלפא 1 V1 ועוד אלפא K Vk שווה ל-0, ואנחנו רוצים להראות שכל הסקלרים הם 0. הפעם לא מופעל בכלל T, ולכן מה נעשה? כמובן, נפעיל T. יש לנו T, נשתמש. אז נפעיל T על השוויון ונקבל. T של אלפא 1 V1 ועוד אלפא K Vk שווה ל-T של 0V, אבל T של 0V בהעתקה ליניארית זה 0W, כי 0 עובר ל-0. אז יש לנו T של אלפא 1 V1 ועוד אלפא K Vk שווה ל-0. מה נעשה עכשיו? כשזה בפנים פותחים, כשזה בחוץ סוגרים. הפעם הכל בפנים ולכן נשתמש בליניאריות של T, נפתח את הכל ונקבל אלפא 1 TV1 ועוד אלפא K TVK שווה ל-0. ושוב נשתמש בנתון ש-TV1 עד TVK בלתי תלויים. אם הם בלתי תלויים, אז כל הסקלרים הם 0, ולכן הצלחנו להוכיח את מה שרצינו. עוברים לתרגיל מספר 2. מה אנחנו עושים עכשיו? כן, גם הפעם הפריכו את הסעיפים הבאים. כשנתון לי ש-V הוא מרחב וקטורי, V1, V2, V3, V4 הם בסיס של V, ו-T מביא ל-V, העתקה ליניארית או אופרטור ליניארי, כי אנחנו מביא ל-V. אז בואו נראה מה הסעיפים הפעם. אומרים לי ש-TV1, TV2 בסיס לתמונה, שואלים אותי נכון או לא נכון ש-V3, V4 בסיס לגרעין. הנה הקבוצה, אני יודעת ששני אלה, התמונות שלהם בסיס לתמונה, האם שניים הנותרים V3, V4 הם בסיס לגרעין? מה אתם חושבים? אוקיי, אני מקווה שאתם יודעים שזה לא נכון. והנה דוגמה. ניקח העתקה מ-R4 ל-R4. שימו לב, נתון לי ש-V1 עד V4 בסיס של V, ולכן בדוגמה הנגדית אני חייבת לבחור מרחב שמימדו 4. אני בחרתי את R4. יכולתי לבחור מטריצות 2 על 2, יכולתי לבחור פולינומים ממעלה לכל היותר 3, אני בחרתי את R4, אבל חשוב להקפיד. אז הנה העתקה שלנו, T של A, B, C, D שווה ל-A, B ועוד C, 0, 0. אנחנו בסך הכל נדאג ש-TV1, TV2 אכן יהיו בסיס לתמונה, כלומר התמונה תהיה ממימד 2, והנה לכם איבר כללי של מרחב ממימד 2, ואם אנחנו רוצים לדאוג ש-V3, V4 לא יהיו בסיס לגרעין כדי להביא דוגמה נגדית, פשוט נדאג שלפחות אחד מהם בכלל לא יהיה בגרעין, שהתמונה שלו לא תהיה 0. ולכן בחרנו A, B ועוד C, 0, 0. עכשיו נבחר את הבסיס הסטנדרטי ונראה מה קורה. עבור עברי הבסיס הסטנדרטי נקבל T של E1 ו-T של E2, זה 1, 0, 0, 0 ו-0, 1, 0, 0, תציבו כאן ותקבלו שזה יהיה בסיס לתמונה. אלה יהיו שני פורסים בלתי תלויים במרחב ממד 2. אבל E3 ו-4 לא יהיו בסיס לגרעין. למה? תפעילו T על E3, מה תקבלו? T של E3, שזה T של 0, 0, 1, 0, תציבו כאן, תקבלו 0, 1, 0, 0. ולכן E3 בכלל לא שייך לגרעין, כי התמונה שלו היא לא 0, ולכן לא משנה מה זה T של E4. E3, E4 לא יהיה בסיס לגרעין, כי E3 בכלל לא בגרעין. הלאה, בואו נעבור לסעיף הבא. עכשיו אומרים לי ש-V1 ו-2 בסיס לגרעין. האם נובע ש-T של V3 ו-T של V4 בסיס לתמונה? בואו נראה, מה אתה אומר? שמקורות בתל לא גורר תמונות בתל. נכון, כבר ראינו בסעיפים קודמים שאם אלה בלתי תלויים ליניארית, זה לא אומר אוטומטית שאלה בלתי תלויים ליניארית בשביל שבכלל יהוו בסיס. אתה צודק, אבל הפעם יש לי נתון שקודם לא היה לי. עכשיו אומרים לי ש-V1 ו-2 הם לא סתם בלתי תלויים ליניארית, הם בסיס לגרעין. זה משהו שקודם לא היה לנו, ולכן הפעם הטענה נכונה. בואו נוכיח אותה. אנחנו יודעים שתמונות של בסיס פורסות את התמונה. מאחר ו-V1, V2, V3, V4 בסיס של V, אם נפעיל על זה T, נקבל קבוצה פורסת של התמונה. בואו נפעיל T ונקבל שאם T זה הספן של TV1, TV2, TV3, TV4. אבל רגע,
V1, V2 בגרעין, ולכן TV1, TV2 הם 0. אפשר להשמיט אותם מבלי לשנות את הקבוצה הפורסת, ולכן אם T, התמונה, זה הספן של TV3 ו-TV4. עכשיו, זו קבוצה פורסת. עוד לא סיימנו, כי הם טוענים בסיס. לנו כרגע יש רק קבוצה פורסת, אנחנו עוד לא יודעים שהיא בלתי תלויה. בואו נשתמש עכשיו במשפט המימדים השני, ומה נקבל? דים V הוא 4, כי זה בסיס, ויש לי פה 4 וקטורים בלתי תלויים. דים V הוא 4, והוא שווה למימד הגרעין ועוד מימד התמונה. אמרו לי ש-V1 ו-2 בסיס לגרעין, ולכן אני יודעת שהמימד של הגרעין הוא 2, ולכן נציב ונקבל שמימד התמונה חייב להיות 2. 4 שווה ל-2 ועוד 2. אז עכשיו אני יודעת שמימד התמונה 2, ואני יודעת ששניים אלה פורסים את התמונה. רגע, זוכרים את המשפט? אם המימד 2, כל שני פורסים הם בסיס, ולכן שני הפורסים האלה אכן בסיס לתמונה, כלומר TV3, TV4 הם בסיס לתמונה, כמו שהטענה אומרת. עכשיו תרגיל 3, שימו לב, יש לי V ו-W מרחבים וקטוריים מעל F, והפעם יש לי שתי העתקות T ו-S מ-V ל-W. ומה רוצים לדעת? נכון, האם הטענות הבאות נכונות או לא נכונות? א', אם קיים V ב-V כך ש-T של V שווה ל-SV, האם זה אומר ש-T שווה ל-S? אני יודעת שהן פועלות אותו דבר על איזשהו וקטור. זה אומר שזו אותה העתקה? טוב, אני מניחה שאתם יודעים שזה לא נכון. מאוד קל למצוא דוגמה נגדית. בואו ניקח T ו-S מ-R2 ל-R2, לא צריך משהו מסובך יותר, שמוגדרות על ידי T של AB יהיה A0, S של AB זה A0 ו-T של AB זה AB. עכשיו, מה אנחנו צריכים להראות? צריכים להראות קודם כל שקיים איזשהו וקטור, כך ש-T ו-S פועלות אותו דבר על אותו V. אבל ש-S ו-T לא שוות, ואז הבאנו דוגמה נגדית. אז בואו נסתכל על הוקטור 1,0, T של 1,0 ו-S של 1,0 זה 1,0. כאן נציב 1,0 נקבל 1,0 וגם פה אם נציב 1,0 נקבל 1,0. לכן קיים וקטור, עבורו T ו-S פועלות בדיוק אותו דבר. אבל איך אני מראה לכם ש-T ו-S לא שוות? אני אראה שיש וקטור אחר ששם S ו-T לא פועלות עליו אותו דבר. והנה, קחו את 0,1, T של 0,1, T של 0,1 זה 0,1, ואילו S של 0,1 יהיה שווה ל-0,0. מצאנו וקטור ששם T ו-S לא פועלות אותו דבר, ולכן T ו-S הן לא אותה העתקה. בואו נראה מה הסעיף הבא. אומרים לי שהתמונה של T שווה לתמונה של S. האם זה אומר ש-T ו-S זהות, אותה העתקה? יש להן בדיוק את אותה תמונה. זה אומר שזו אותה העתקה? מה אתם חושבים? טוב, אני מקווה שאתם יודעים שזה לא נכון. שוב צריך למצוא דוגמה נגדית, ושוב נסתפק בשתי העתקות T ו-S מ-R2 ל-R2. מה נגדיר הפעם? S של AB שווה ל-2A, 2B, T של AB שווה ל-AA. מה אנחנו צריכים לעשות כדי להראות שזו דוגמה נגדית? קודם כל צריך להראות שהתמונה של T והתמונה של S אכן אותו דבר. אחרי זה צריך להראות ש-T ו-S לא שוות, כלומר יש לפחות וקטור אחד, ש-T ו-S לא פועלות עליו אותו הדבר. אז איבר כללי בתמונה של T זה AA, זה הספן של 1,1. איבר כללי בתמונה של S זה 2A, 2A, גם זה הספן של 1,1. לכן אם T ואם S שוות לספן של 1,1. זה בדיוק אותה תמונה. אבל T של 1,0 זה 1,1, S של 1,0 זה 2, 2, הם לא פועלות אותו דבר על הוקטור 1,0, זה מספיק בשביל לטעון ש-T ו-S לא שוות. ואנחנו ממשיכים עם סעיף ג'. הפעם אומרים לי, בסדר, אותה תמונה, אבל גם אותו גרעין, גם אותה תמונה,
האם זה אומר ש-T ו-S הם אותה העתקה? מה אתם חושבים? גם זה לא יעבוד, גם הפעם הטענה לא נכונה. אפילו אם זה אותו גרעין ואפילו אם זו אותה תמונה, זה לא אומר ש-T ו-S פועלות בדיוק אותו דבר על כל הוקטורים. וגם כאן ניקח העתקות לדוגמה מ-R2 ל-R2. מה ניקח הפעם? T של AB זה יהיה AB, ו-S של AB יהיה שווה ל-A, A ועוד B. מה אנחנו צריכים להראות? קודם כל שיש את אותה תמונה ואת אותו גרעין, ואז להראות שזו לא אותה העתקה, שהן לא פועלות אותו דבר על כל הוקטורים. אז הנה, נראה לשתי העתקות הן על. למה? מאוד קל לראות ש-AB, התמונה זה AB, זה כל R2. מה לגבי S? A, A ועוד B, זה איזשהו מרחב ממימד 2, ב-R2, לכן זה כל המרחב. ולכן, אם T ואם S הם R2, שתי העתקות הן על. רגע, אבל אלו אופרטורים, זוכרים? אם המימד של V שווה למימד של W, חד-חד ערכי אם ורק אם על. אם אני יודעת ששתיהן על, אוטומטית, שתיהן גם חד-חד ערכיות. ולכן, הגרעין של T וגם הגרעין של S הוא 0. אז מה קיבלתי? שתיהן על, לכן יש להן את אותה תמונה. שתיהן חד-חד ערכיות, לכן יש להן את אותו גרעין. האם הן שוות? ממש לא. T של 1,1 זה 1,1, ו-S של 1,1 זה 1,2. זהו, הן לא שוות, הן לא פועלות אותו דבר על כל הוקטורים, ולכן גם הטענה בג' לא נכונה. ואנחנו עוברים לסעיף ד' והאחרון. עכשיו אומרים לי ש-V ו-W שווים ל-R2. ומה מתקיים? T של 1,0 שווה ל-S של 1,0, וגם T של 0,1 שווה ל-S של 0,1. שואלים אותי הפעם אם T שווה ל-S. אתה אומר שאותה תמונה לא אומר אותה העתקה. הנה, יש לי את אותן תמונות. ל-T ול-S יש את אותה תמונה על 1,0, ל-T ול-S יש את אותה תמונה על 0 ו-1. כבר ראינו שאותה תמונה לא אומר אותה העתקה. אז למה שזה יהיה נכון? זה כנראה לא נכון. זה מה שאתה טוען. אבל שימו לב, הפעם אמרו לי ש-T ו-S פועלות בדיוק אותו הדבר על בסיס של R2. 0,1 ו-1,0 זה בסיס של R2, ו-T ו-S פועלות בדיוק אותו דבר על עברי בסיס. וכש-T ו-S פועלות אותו דבר על עברי בסיס, הפעם זה מקרה אחר. בשיעור הבא אנחנו נראה הכללה של הנושא הזה, אבל הפעם נפתור רק עבור העתקה הזו. בשיעור הבא אתם תראו שהדבר הזה נכון תמיד, אבל את זה נשאיר לשיעור הבא. כרגע בואו נראה שאכן T ו-S זהות. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו ניקח V כלשהו ב-R2, ואנחנו נראה שעבור כל V ב-R2, שלא משנה מי הוא, T של V שווה ל-S של V, וזה יגיד ש-T שווה ל-S. אז איך אנחנו עושים את זה? ניקח V ב-R2, ניקח סקלרים אלפא ובטא, יחידים, כך שלכל וקטור V ב-R2 קיימים הסקלרים אלפא ובטא ב-R, כך ש-V שווה לאלפא כפול 1,0 ועוד בטא כפול 0,1. למה? כי 1,0 ו-0,1 זה בסיס. כל וקטור V אפשר לכתוב באופן יחיד כצירוף ליניארי של עברי בסיס. ושימו לב שבחרנו בבסיס 1,0 ו-0,1, כי זה הבסיס שעליו יש לנו אינפורמציה. עכשיו מה נעשה? נעשה חשבון. בואו נראה מה קורה לכל V ב-R2. T של V שווה, נחשב T של V ומה נקבל? במקום V נציב את מה שיש לנו פה. זה יהיה T של אלפא כפול 1,0 ועוד בטא כפול 0,1. נשתמש בעובדה ש-T היא ליניארית, ולכן אפשר לכתוב אלפא כפול T של 1,0 ועוד בטא כפול T של 0,1. עכשיו נציב. T של 1,0 זה אותו דבר כמו S של 1,0, אפשר להחליף כאן, ו-T של 0,1 שווה ל-S של 0,1, לכן אפשר להחליף גם את זה. בואו נחליף אותם, נקבל אלפא S של 1,0 ועוד בטא S של 0,1. מה נעשה עכשיו? נכון, עכשיו נכניס את הכל פנימה.
בלינאריות של S, כי גם S לינארי. אז את מה שכתוב כאן אפשר פשוט לכתוב כ-S של אלפא כפול 1, 0 ועוד בטא כפול 0, 1. רגע, אבל זה בדיוק V, ולכן קיבלנו שזה S של V. שימו לב, התחלנו ב-T של V, ואחרי כל החישובים סיימנו שזה שווה ל-S של V. לכן לכל V ב-R2, T של V שווה ל-S של V, ולכן T שווה ל-S. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה הכללה של מה שראינו כאן. תודה רבה לכם.